רגע, בואו נראה מה יש בפנים. מה יש לי פה בקופסה? מה יש בפנים? אין לי מושג. נראה מעניין. לפתוח עכשיו? חוב אותי, נו, חוץ רגע. לא בעילה, מה זה? לא בעילה. איזה מהמם. מהמם. עכשיו כל החדר שלי יהיה מפוצץ באהבה עצמית. זה הדבר הראשון שאני רוצה שיהיה בחתונה שלי. יואו, אני מאוהב, מי הכין לי את זה? האמת שיש לי קיר שלהם, כל הקיר שלי בחדר שינה ובחדר האורחים של המשפחה. אז אנחנו מכירים את המותג. וואי, מהמם. מהמם, לא ציפיתי. מתנה מצוינת, תודה רבה. How sweet is this? מהמם. איזה יפה, תודה. עכשיו הוא יחשוב שאני עשיתי לו הפתעה שהוא חזר הביתה מהקיר. חוזר בהיגיון. רגע. וואו, יש פה מלא דברים. וואו, תמונת הסילבסטר. מהמם. כל זה יש בפנים? טוב, זה הכי מושלם לשים על השולחן, או ליד המיטה, על עדן החלון. זה ממש ממש יפה, תודה רבה. זה מהמם. יואו, זה מושלם, חבר'ה. רגע, מה זה פה? יואו, תשב לי בחדר, מה זה יפה? תודה רבה, 1000 תודות. 1000 תודות, אני רציני. בוא'נה, גרמו לי להתרגש באלוהים. תקשיב, זו מתנה מאוד יפה ומאוד מושקעת, ועם הדיוקן שלי על כל אחת מהקופסאות, תודה רבה על ההשקעה. כאילו, בחיים לא קיבלתי מתנה כזאת מושקעת שבאתי להשקה. מה זה הדבר הבא בעולם האירועים? עשו סטארט-אפ. תכל'ס זה סטארט-אפ, זה הדבר הכי גדול שהיה. זה להגיד לכובש את המדינה.